אחרי שמה, לא יודע מה, אימונים זה, אני יודע מה אמר לך? אמר לך, את האוזניים לא עוזרים. אתה באמת אומר לו, בוא תיכנס אל הביתה לישון, תבדוק בלילה שאין פילים. תאטום את הרגש. עכשיו בוא נניח שאתה מזמין אותו הביתה. אתה מזמין אותו, אומר לך, אני כל שתיים בלילה, יש לי פילים הבית שלך. אתה אומר לו, בוא תבוא שתיים בלילה, זה לך שאין. הוא בא, אומר לך, הנה, אתה רואה, זה הפיל, אתה רואה את זה, הנה, הנה, פה הוא פיל, עושה לי מה זה. זה הפיל. מה אתה אומר לו? מה אתה אומר לו? עכשיו בא אליך מישהו בלילה, אתה אומר, הנה, בוא נראה לך שאין. אתה מראה לו שאין, הוא אומר לך, לא, הנה זה, אתה רואה, זה עושה לי רעש. מצביע לו. לא יכול לעזור? טוב, אוקיי, עכשיו בוא, נלך איתך. מה אתה רוצה? כאילו, אתה מבין את האנלוגיה? אני אומר לך, תראה, בצד האמת אין לך שאלה. אתה אומר לי, לא, אני מדמיין שיש לי. מה אתה מציע? איזה פתרון אתה מציע? לא, אבל אנחנו חיים בנפרדות, אני יודע ש... מי זה אנחנו חיים בנפרדות? איפה אתה בנפרדות? מה? בחוויה, אנחנו לא מתכחשים מזה שאנחנו חיים בנפרדות, עם המודעות הזאת של האחדות. איזה מושג, מה אתה מדבר? תקשיב, מה אתה רוצה? תשובה? מה אתה רוצה בסוף? בסוף, בסוף, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה בסוף? ואני אתן לך את התשובה, מה אתה רוצה? אין בעיה, קיבלת, קח תשובה. סופק, סיימנו? מה? זהו. כאילו, מה אתה רוצה בסוף? בסוף, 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 מה אתה רוצה? בסוף, בסוף, בסוף? כן, בסוף, נגיד, קיבלת את התשובה, יפה. מה עכשיו, עכשיו, מה עכשיו, מה הלאה? לא. בוא נתקדם לסוף. בסוף, מה אתה רוצה בסוף? מה, הנה, זה מה שאני רוצה לעשות. מה? מה אתה רוצה? איפה? מה? מה אתה רוצה? בסוף, בסוף? כן. אני רוצה לברר מה זה המקום הזה של... ביררת. ביררת, קיבלת. הלאה, מה הלאה? סיימנו? אין לך יותר שום שאלה בשום נושא? סיימנו? אם אתה נותן, אם אמר לי סיימנו, אני נותן לך את התשובה. בכל שאלה. תגיד לי רק, תגיד לי את הדבר. שאם אני אתן לך אותו, סיימת, אני אתן לך אותו. סיימתי. שאתה אומר, זה, ספיק, לאיפה התקדמת? התקדמת לאיפה? אני בעד להתקדם בחיים, אני רק מנסה להבין לאיפה. לרוגע. לרוגע? נגיד שאתה רגוע. מספק אותך? אתה לא אומר משעמם לי, רגוע לי מדי, תראה, אני צריך חיבושים, שקט לי מדי. אתה רוצה להיות הכי רגוע? בית קברות? כל יום אתה יושב, נהיה רגוע. שכח הכל. אתה לא מפחד למות. לא, אם אתה בבית קברות, אתה גם לא מפחד למות. אני לא משלוח את זה. אז לך לבית, מה אתה רוצה בסוף? להיות רגוע? אתה רוצה להיות רגוע בסוף? מה מלחיץ אותך? מה מלחיץ אותך? זה השאלה, זה חלק מהשאלה. לא, מה לדוגמה? מה מלחיץ? דוגמה, תן דוגמה, מה עוד את זה? אני מלך לבית קברות, זה מקום שקט יחסית. אתה צריך ללכת לבית קברות בטוש. אתה לא מלחיץ את זה. מה אכפת לך מספיקות? מה זה בעיה שלך? זה ב... רגע, אתה רוצה רוגע? החוסר שקט שלך בגלל ספיקות? החוסר שקט שלך בגלל ספיקות? אתה בכל מחיר רוצה... אתה בכל מחיר רוצה להיפטר מהספיקות? כן או לא? לא, אני יכול לתת לך להיפטר, אבל בכל מחיר. לא, רק זה... רק בסוף פעילי טוב, אם אני רואה, אני לא רוצה להיפטר מהספיקות. לא, בסוף יהיה לך טוב. לא יהיה לך רע. בסוף לא יהיה לך רע. יש לך ספקות? גורם לך להגיד שרע? אתה רוצה להתפטר מהרע הזה בכל מחיר? לא, רוצה להבין, כן. מה אתה רוצה בסוף? אם תבין לי אחר הזה, עזר לך? לא. אתה רוצה להתפטר מהרע בכל מחיר? אני שואל. אני יכול לתת לך את הפתרון עכשיו. אתה בכל מחיר רוצה? אתה לא יודע למה תשובה לשאלה הזאת? אתה בכל מחיר רוצה להתפטר מהרע? אני חושב שזה מה שאני רוצה. אני די בכל מחיר. אני חושב שזה מה שאני הכי רוצה. בוא נגיד שכן, בוא נגיד שכן. אם אתה רוצה בכל מחיר, אני מסביר לך מה הדרך. הדרך היא להבין שכל מה שאתה מבין זה שגוי. אם תבין את זה, נגמר לך כל הספקות. כן, אני חושב שאתה מאמין, אבל חשוב דבר מלא אחר. נכון. הנה, ראית? אז שאתה הכי תלוי שאתה הכי לא יודע מה זה קורה. נכון, למה אתה צריך? לא, מה? לא צריך. אם אתה לא קיים... אתה רגוע בכלל. לא, אתה לא רגוע, אם יש עדיין משהו. לא, כי אתה צריך לתפוס משהו, לאחר משהו, כי אם לא אתה תובע. לאיפה אתה תובע? לא יודע, בתוך הריק הגדול, החור שלך... מה הבעיה? מה הבעיה בזה? מה? איפה הבעיה? מתי יש בעיה? מה? לא יודע איפה הבעיה בזה.
אני אומר שאין בעיה בזה. מה שאני מנסה לומר, הוא מצד אחד אומר שהוא רוצה להיות יותר מהספקות, מצד שני הוא לא, הוא עדיין נאחז בידיעות. אין אפשרות להיפטר מכל הספקות, אם אתה יודע משהו, תמיד יהיה לך ספק, לא משנה מה. אתה יודע שאתה קיים, תמיד יהיה לך ספק. תקשיב, מה מציג לך הרבה ספקות? מה מציג לך ספקות? אני מסביר לך כל זמן שאתה יודע משהו. לא ספקות, אחי, מציג למה לך שאין לי הרגשת טובה. ולמה אין לך הרגשת טובה? זה אני לא יודע, אני כל מה סבר ללמה. מה? כל שאני סבר ללמה. אתה רוצה לדעת למה? כי יש דברים שאתה יודע. יש דברים שאתה מאמין, שאתה חושב שאתה יודע, ואתה בכלל לא באמת יודע אותם. זאת אומרת, זה הבעיה. שאתה חושב שאתה יודע, ואתה לא באמת יודע. ואם אני אומר לעצמי שאני לא יודע... אז אתה גם שקר. אתה צריך להצמד לאמת. תקשיב, יש משהו שאתה בטוח בו? תחפש. כן. מה אתה בטוח? בטוח שאני קיים. מה זה אומר? מה זה אומר אני קיים? אמרת אני בטוח שאני קיים. זה אומר שאני חווה? אולי אתה לא קיים. כן, אני חווה. אולי אתה לא קיים. אולי אתה לא חווה. אולי אתה לא חווה. לא, אתה לא חווה. אולי אתה לא חווה. מה אמרת, שאתה חווה? אולי אתה לא חווה. זה לא בגלל שאתה אומר. אולי אתה לא צריך להבין כי אתה גם לא חווה. אתה רואה אותי? אולי אתה לא רואה אותי. אולי אין אף אחד. מה? ברור שאתה לא מבין, כי זה נראה לך לא הגיוני. לא, זה לא נראה לי לא הגיוני. תגיד לי, אולי משוכן זה... אני כאילו רוצה לחדד לכם שבאחדות... רגע, אני רוצה לחדד שבאחדות זה כלום. כאילו... זה אין אני חווה, מדמיין, סובייקטיבי, נפרדות, פרספקטיבות, כלום, אין כלום, שום דבר. ובסוף עוד שניהם ביחד, ובכלל גם אין הבדל ביניהם. אולי אתה לא, אולי אתה בכלל לא קיים. אפילו לא בתור דמיון. יש לי שאלה, תום וג'רי בטלוויזיה. אם אני אומר לך שתום עצמו בסרט חלם על מישהו, המישהו הזה קיים? תקשיב, עכשיו יש תום וג'רי בטלוויזיה, נגיד שתום עכשיו, תום, תוך כדי שיש סרט, הוא פתאום מדמיין משהו. המישהו הזה קיים? לא. איפה הוא קיים? הוא, אפילו זה שמדמיין אותך לא קיים. זה מה? אני טוען שאתה, יכול להיות שאתה לא קיים בכלל. בכלל לא קיים. לא רק שאתה לא קיים, אולי אפילו לא היית קיים. מעולם. אתה אפילו לא מדבר איתי עכשיו, שום דבר. אתה לא מדבר איתי, אתה לא שומע אותי, כלום. אתה לא רואה אותי, לא שומע, לא מדבר, לא זז, כלום. אז מה כן? כלום. כלום כן. אתה יודע מה כן? כלום. כלום. מה אתה עושה? אתה רוצה, לא מבין מה אתה רוצה, כאילו... אין פה מה להבין. אתה לא מבין, כי אין מה להבין, אני מסביר לך שאין מה להבין. יש לך חוויה קיומית, מה אתה מלמד לך? אין חוויה קיומית, אין חוויה קיומית. מה זה אין? אתה יכול להגיד לי אין, אבל יש. אולי אין. זה כואב לי. אולי לא כואב לך. אולי לא כואב לך. שכנע, בסדר, אולי. לא שייך אולי בזה. למה לא שייך? אני חושב שלא שייך אולי. אתה לא קיים, לא צריך שיהיה אולי. איך אתה יודע שכואב לך? אולי לא כואב לך. בקיום... אולי לא כואב לך. אולי לא כואב לך. צריך פה קצת שאני... תגיד לי שלא כואב לך. בוא נניח, דיף שלא ניכנס לזה, תמשיך. למה ניכנס? היה אחד שאמר שהוא בא לאיזה חכם אמיתי ונתן לו סתירה, והחכם אמיתי לא הגיב לו, בגלל שהוא באחדות, ואחר כך שהוא ביקש עזרה, אז החכם אמיתי לא עזר לו, אמר לו שהוא באחדות. ממש אותו אחד, ממש אותו אחד פספס, שחכם אמיתי הוא כמו רובוט. אתה תבוא, כמו לאש, תכניס את היד לאש, תשרף. גם לאש, גם כי לאש, יכול להיות שאין לה תודעה, אבל היא אינסטינקטיבית תשרוף אותך. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? בן אדם שהוא באחדות, מבחינתו, נגיד שמישהו יבוא לתקוף אותו, הוא אינסטינקטיבית יכול גם להרוג את זה שתקף אותו.
אבל מבחינתו לא תקפו אותו, והוא לא רק זה שתקף אותו, אתה מבין? אבל אף על פי כן אינסטנטיבית הוא זה. אל תניח, כאילו, אל תניח שאם הוא רובוט, שהוא לא יכול לראות עליך בחזרה. הוא רובוט, אין לו תודעה, אבל הוא תוכנת, שאם תתקרב, הוא יורד. הוא רובוט, זה כאילו רובוט זה נכנס בעת שנשרף. נכון. נכון, אבל להגיד שגם רובוט, כי אומרים, אם הרובוט הזה באחדות, בוא נראה אם אני יכול להתקרב עליו, הוא לא יעשה לי כלום. תלוי, אם נתקרב לך מאחורה, אם נתקרב לך מאחורה והרדאר לא יעבור. אני אהיה שסרוף אותו. אני רוצה לחדד את זה, בוא נחדד. הבאנו דוגמה יפה, הבאנו יפה. בוא נגיד לדוגמה, מה זה אחדות? אומרים, אחדות זה מישהו שלא יודע שהוא קיים. אומרים, אם הוא לא יודע שהוא קיים, אני יכול לירוק עליו, הוא לא עשה לי שום דבר. עכשיו, קח לדוגמה רובוט. לא, רגע, אני רק רוצה להסביר בדימוי, קח רובוט. הרובוט לא יודע שהוא קיים, נכון? בדימוי שלנו, רובוט לא יודע שהוא קיים. אבל אם תתקרב אליו, יכול להיות שלפני שתתקרב אליו, הוא כבר יראה בך. יכול. זה לא סותר. הוא גם לא קיים, הוא גם יראה בך. איך הוא יראה בך, אם הוא לא קיים, איך הוא יראה בך? מעצמו, כמו שהעולם קיים מעצמו. ונדה. וזה די לא משהו קיים. הוא פועל בלי להיות קיים. כמו משחקי מחשב האלה. כן, מה חסר? רדאר, רדאר, רובוט מסתובב, אתה מתקרב והוא יורד. זהו, ככה תוכנת, אין לו תודעה, אין לו כלום. מתקרבת כמו קרן לייזר, נכנסת כמו אש. יש רובוט, פה קרוב אלינו, קוראים לו אש. אתה מכניס את היד, עכשיו, עוזר לך, נשיך. תבין אם אתה עזור לו, לא רובוט, אבל למה עשית לי את זה? אין לך תודעה. גם לזה הוא לא עונה לך. הוא ישרוף אותך ולא אכפת לו בכלל למה זה, תבין? טוב, עכשיו בוא נמשיך מההתחלה. מה אתה רוצה? מה השאלה? מה אנחנו עושים פה? אני פה מנסה לתת פרספקטיבה שהיא כאילו נראית הכי לא הגיונית, אבל היא אחת מהאופציות. הפרספקטיבה שכלום, של הכלום כלום. כלום, זהו. לגמרי, מוחלט. לא קיים, לא שומע, לא מרגיש, לא יודע, לא חושב, לא... כלום, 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 שום דבר. אז אתה אומר, אני מרגיש, אולי לא מרגיש.